זו המתנה הכי גדולה שבן אדם שמתמודד עם מחלה קשה יכול לתת לסביבה שלו. להגיד בצורה פשוטה ובהירה וכנה, מה אני צריכה עכשיו? מה אני צריכה עכשיו ממך? מה אני צריכה עכשיו ממך? בעצם המקום הזה שבו אנחנו לא יכולים לשמוע לא מהצד השני, זה המקום שבו אנחנו גם לא מבקשים באופן ישיר. זה מקום שבו אנחנו מצפים שינחשו מה אנחנו צריכים, ונעלבים נורא שאף אחד לא שם לב, שאני נורא זקוקה, שמישהו יבוא איתי מחר לבדיקת סיטי באיכילוב, ואיך אף אחד לא יודע שאני עוברת מחר סיטי ואני צריכה מישהו שיבוא איתי. עישנתי פעם אחת קנאביס רפואי, ואולי 2 שחטות, והאפקט היה מדהים. זה גורם איזו תחושה כזאת טוב, יהיה בסדר, לא משנה. מה הסיפור? עכשיו, זה לא ממש תחושה טובה. בשבילי, בזמן הזה, זאת אומרת, אני צריכה להיות מאוד ערה ודרוכה, אם אני רוצה לנסות להמשיך לחיות. או לפחות לבדוק אם יש משהו שאני יכולה לעשות כדי לשמר את החיים בגוף שלי. זה לא ברור, אני לא בטוחה שכל המאמצים שאני עושה יצליחו. זה כבר לא בידיים שלי, אבל כאילו, זה נדמה לי T.S. אליוט כתב, For us is only the trying, the rest is not our business.